שלום עקיבא נוף. שלום דורון בראונשטיין, שמח לראות אותך. שמח לראות אותך עקיבא. ראשית אני רוצה להודות לך על הזכות שנתת לי ליצור את הסרט התיעודי הזה עליך. תודה רבה. תודה לך. עקיבא, ראשית הייתי רוצה לדעת, האם נולדת כעקיבא נוף? לא, נולדתי כעקיבא נפרסטק, שזה שם פולני. נפרסטק. כן, המעיד על כך שאחד מאבות אבותיי היה כנראה חיית. כי נפרסטק זה אצבעון, ואכן תקופה מסוימת אבי תרגם לעברית ונקרא אצבעוני. אבל אני לא ראיתי את עצמי אצבעוני, ולקחתי מתוך הנפרסטק את הנון פי הראשונים ועשיתי מזה נוף. יש משמעות לשם נוף עבורך, כי זה נוף ילדות, נוף מקומי. נוף זה פשוט מילה יפה, פנורמה. זה קשור לאהבת הארץ שטבועה בך? אני אוהב מאוד את ישראל ואני אוהב מאוד את השפה העברית. אלה שתי אהבות גדולות. ישראל זה הארץ כמובן. איך נולדת עקיבא? אני נולדתי בתל אביב. בבית החולים הדסה בתל אביב, וחייתי רוב חיי בתל אביב. ילדתי הייתה בשכונת פלורנטין, שאז היו בה נפשות פועלות כמו טופול, כמו יחזקאל פלומין שהיה אחר כך סגן, היה שר אוצר. ומשם הוריי למעשה החלו את ישיבתם בתל אביב, כאן בצפון תל אביב. אבל אבי לא היה משופע בכספים, ואז הם נדדו דרומה, בכיוון אזור מונטיפיורי, ומשם עוד יותר דרומה לשכונות פלורנטין. איך זה היה אז, השכונות? כי היום זה שכונות מאוד מגניבות כאלה, מלאות חיים פלורנטין. בעבר זה גם היה ככה? גם אז היא הייתה שכונה מאוד חיה. אני זוכר מילדותי בבית שגרתי היה בית חרושת למה שהיום קוראים קרמבו ואז קראו קושי. ובעל המפעל היה מעסיק את ילדי השכונה בעטיפה של הקושים האלה, והשכר היה ביום, בסוף היום קיבלנו כל אחד איזה שני קושים שנשברו, זה היה השכר. ואני גם זוכר, אנחנו גרנו בפינת הרצל, פינת פלורנטין. ואני הייתי ממש ילד קטנטן, שיום אחד יצאתי, ואני רואה שני לוחמי, או לחי או אצל, מדביקים כרוזים על הקיר, ואני רואה בזווית העין, מימין ומשמאל, חיילים בריטים, הקלניות, מתקרבים. ופירוש הדבר, שאם תופסים אותם, זה מאסר מיידי. ואז אני כילד משכתי אותם פנימה אל החצר שלנו, שהיה בפשפש שהוביל לרחוב השני, ולמעשה כך חילצתי אותם מהעימות הבריטי. זה מרתק. איך קראו להוריך? אבי שמו היה יהושע, ואמי נקרא חיה. שם משפחה של אבא עונה? נפרסטק. נפרסטק, ואמא מהבית? קלינה. קלינה עם קוף ואלף בסוף, נכון? היי בסוף. היי בסוף. שניהם אמנם נולדו באותה עיר, אבל הם הכירו בארץ. באיזו עיר הם נולדו? במלווה בפולין. אבי התפרסם מאוד בעירו, משום שהיה שם איזה גוי אנטישמי שהיה מכה יהודים. והיהודים פחדו ממנו, וכשהוא היה עובר ברחוב, היו עוברים למדרכה השנייה. ואבי, שהיה כדורגלן, לא התבייש, והלם בו חזרה, וזה התפרסם בכל העיר, יהודים, מכה, חזרה, פולני, זה הפך להיות סנסציה, והוא קנה לעצמו שם, אולי זאת הייתה אחת הסיבות שהוא, בין השאר, הוא היה גם ציוני, ואני על מצבתו כתבתי יהודי ציוני גאה. אבל אני חושב שאחת הסיבות גם הייתה שהוא פשוט, הפולנים התחילו לרדוף אותו. אני מבין ממך שסיפרת לי שחלק מהמשפחה, חלק ניכר, יש לציין מספר השואה. כן, שתי המשפחות, גם מצד אמי וגם מצד אבי, היו משפחות מרובות ילדים.
ומצד אבי כמעט כולם נספו בשואה. באחיין אחד, שהוא בן דוד שלי, יצא מאושוויץ והגיע לארץ. אני זוכר את המספר על היד שלו. ואנחנו כאילו אימצנו אותו, הוא היה לי, כי הוא גר אצלנו, היה מעין אח. אז לא דיברו על הנושאים האלה, זה נושאים שלא דיברו. אני זוכר כילד, אני ביקשתי שיסבירו לי מה זה פליט. אבל פעם הוא אמר איזה משפט, היו פה כמה דברים בגוף, פגמים מסוימים, ופעם דיברו על מנגלה, והוא אמר, הייתי נותן שנה מחיי, כדי לשים את היד עליו. מזה הבנתי שהוא היה כנראה שפן ניסיונות אצל מנגלה. מה אתה יודע על המשפחה בתקופת השואה? לפרטי פרטים אתה יודע כמה נהרגו, יד ושם, עקבת אחרי המקורות? כן, הגישו תעודות עד, אבל כמה שזה ישמע לנו היום מוזר, באותה תקופה הישראלים לא... אני כמעט מתבייש לומר, הם התביישו בסבים והסבות. אני עד שלב מאוד מאוחר לא ידעתי אפילו מה שם הסבא והסבתא שלי. כי זה בהתחלה היה מין עולם אחר. פה אנחנו היינו העם החדש, ארץ ישראל, חלוצים. יש בפינה תמונה של אבי שומר על פרדס ברחובות. והם היו יהודי הגלות, והיה נתק מוחלט. הדור שלי לא הכיר את הדבר הזה שנקרא סבא וסבתא, כך שכמעט לא ידוע לי. מה שידוע לי שהיו מספר ניכר של ילדים שכולם נספו בשואה. אחד יצא לארצות הברית, אחד לרוסיה ונעלם שם, והיתר כל האחים והאחיות האחרים נספו, כן, את של אבי. ואימי דווקא שלוש אחיות הגיעו ארצה, מכל היתר... מפולין. מפולין. וכל היתר נספו. נספו. אתה יודע איפה הם נספו? באיזה מחנות? באיזה גטאות? חלק אני יודע שהיה באושוויץ, היתר אני יודע. סבא וסבתא שלך היו בשואה? לא, סבא וסבתא שלי אני חושב מתו טבעי. בישראל כבר. לא, לא, הם מעולם פולין. הוריי עלו בגפם. שניהם, אני מצאתי עכשיו תעודות שלהם, שניהם היו חברים בשומר הצעיר, שאז לא הייתה מה שהיא היום, התנועה השמאלית. הם היו, זה מין צופים כאלה, היו ציונים, שיש לי איזה תעודות חבר שלהם בשומר הצעיר, באיזה מכתב הוקרה, להביא על משהו שהוא עשה שם בשומר הצעיר, אבל לא... יצא לך לדבר ברשותך עם הקרוב משפחה שלדעתך אתה אומר שהוא עבר נישואים על ידי מנגלה, יצא לך לדבר איתו באופן ישיר על השואה אי פעם? לא, לא, לא דיברו על זה. לא אני חושב שעד אייכמן לא דיברו על השואה. עד אייכמן. לא דיברו על השואה. זה נחשב ל... אני לא יודע, לא דיברו. צלקת או... כן, לא דיברו. הם התביישו לדבר, אנחנו לא שאלנו, הייתה גם איזה מין תחושה ביישוב שלמה הלכתם כצאן לטבח, כעדר, לא דיברו. זה היה טאבו כזה. ברשותך עקיבא, אני עובר נושא לחלוטין 180 מעלות, אתה משורר, פזמונאי וגם זמר, שאני באופן אישי מאוד מעריך, זו אחת הסיבות שאני מאוד שמח לראיין אותך היום. מה אתה מרגיש שאתה יותר? האם אתה מרגיש שזה תואם בין משורר, פזמונאי, זמר? קודם כל אני חושב שמשורר זה תואר גבוה מדי. אני קורא לעצמי פזמונאי. גם הספרים שלי, הנה פה יש ספר שהוצאתי עכשיו לאחרונה, אתה רואה, ואין לעונג שכחה, פזמוני. ואין לעונג שכחה, פזמוני. אתה קצת מצניע לכת, כי בעיניי הספר הוא, קראתי את הספר כמובן, ובעיניי חלק מהפזמונים הם שירה לכל דבר. אתה נתלה כאן באילן גבוה, כי האיש שחיבר אותי להוצאת הספרים שהוציא את הספר האחרון, היה לא אחר מאשר נתן זך. וזה גם כן מראה, מבחינת ההשקפות אנחנו שני עולמות שונים לחלוטין, הוא מאוד שמאלי, אני מאוד ימני,
אבל האמנות מקרבת, והוא כתב לי פעם, שהוא לא מבין, הוא אומר, זה יכול לפאר, אם אני מצטט נכון, כל ספר שירה. גם במבוא של הספר כותב איזקסון על כך שזה משהו בתוך השירה. אני בכל אופן כדי, בוא נאמר, עדיף לרדת מאשר לקפוץ בהתייהרות, אני קורא לזה פזמונים. עכשיו אני גם לא רואה את עצמי כזמר אגב. מה שקרה הוא שלפחות, זה התחיל מכך, אני כותב מילים, וכשאני כותב את המילים, המנגינה כבר בפנים. וכמו הסיפור עם מיכאל אנג'לו ששאלו אותו איך הוא עושה את הפסלים, אז הוא אמר, הפסל כבר בתוך השיש, אני צריך רק לנקות מסביב. אז אצלי גם כן, רוב המנגינות כבר בתוך המילים. חיברתי שיר שהוא מאוד ידוע היום, איזבל, וגם את המילים, גם את המנגינה, ואיש לא רצה לשיר אותו. וניסיתי כל מיני אפשרויות, זמרים, להקות, לא, הוא לא התקבל. היה אפילו איזה פסטיבל תנ"כי שהיום איש לא זוכר, הוא לא הגיע להיות אחד מ-12 המועמדים. ואני אמרתי, רגע, אני חושב ששיר טוב, ונכנסתי לאולפן, והקלטתי. וישר היסטוריה. בתוך שבועיים הוא הגיע לראש מצד הפזמונים. כשהוא הגיע לגלי צהר, רויטל עמית עשתה מעשה כמעט ללא תקדים, ואמרה, לפני שאני שמה אותו על המקול, אני אקרא אותו. היא קראה את כל השיר מאלף עטף, ואז היא שמיעה, הוא מיד זינק כלפי מעלה, הגיע לראש המצעד. בביצוע שלו, המעבד היה מתי כספי. הוא עשה לי שם תרגיל מסוים. התרגיל היה בכך, אני באותה תקופה נהגתי לשיר, לשיר אהבתי תמיד, אבל לא הייתי עצמי כזמר, הייתי שר בכיתה, בבית הספר, הייתי אפילו, כן, הייתי פרח חזנים, אני שרתי במקהלת בית כנסת, פה אני שם סוגריים, הוריי היו מסורתיים חילוניים, וכשעמדתי לפני בר מצווה, היה בתל אביב, היה אוהל שם בית הכנסת, שבו היו מתקיימים כל שבת משהו שביאליק עוד יסד, ערבי שבת אלה, והייתה מקהלה, שהיא גם הייתה מקהלת בית הכנסת, וניצח עליה חזן מאוד ידוע בשם שלמה רביץ, שום קשר ליהודית רביץ. והוא היה מחבר גם את המנגינות והיה מנצח על המקהלה. חלק גדול מהמקהלות שלו היו עיבודים לבח ולבטהובן, אבל לא חשוב, זה הפך להיות חלק מהקנון החזני. ואני כשהייתי ילד בבית הספר היסודי, כן הייתי מין חוזליטו כזה. הייתה הצגה שרצה בכל העיר, בית הספר עשה, והייתה, הופענו במוגרבי למטה, והיה, זה היה ההיכל התרבות של תל אביב, ונרדי כתב את המנגינות, ואליהו גולדנברג היה במאי, ואני שרתי, הייתי הסולן, השחקן הראשי היה דן מרון, היום המבקר הספרותי, שחקן שני חשוב בהצגה היה דוד בריפר, אז השופט המחוזי בריפר מאוחר יותר. ואתה גם הופעת שם. ואני הופעתי. אז עכשיו כשהגענו לשיר, הייתי שר, אבל בתור ילד ואף פעם לא ראיתי בזה קריירה. פה את השיר הזה, את איזבל, שרתי, ומאז בעצם בעקבות זה גם עוד שירים נוספים שאני אוהב לשיר, לא כמקצוען. אם כי קרה לי, נאמר... אתה שר נהדר אגב, אתה יודע, הענווה שלך היא מרתקת אותי, מאוד מעוררת השראה לימינו אנו, הענווה, אתה אומר שאתה בעצם יותר פזמונאי מאשר משורר, ולא זמר, אבל בעצם אתה זמר נהדר. השירים שלך שביצעת הם מאוד יפים בעיניי. תודה. הם גם ניצחו את הזמן. אז מה שהתחלתי לומר לך, אז מתי כספי אמר לי באולפן, בוא נעשה חזרה. וכמו שאמרתי, אני אז נהגתי לשיר, הו הו הו, אופראי כזה,
אמר לי, בוא נעשה חזרה, ואל תתאמץ, אל תאמץ הכל, תשאיר בחצי קול, אז תסמן. אז סימנתי. וכשגמרתי לסמן, אמרתי לו, בוא נקליט, ואז הוא אמר לי, כבר הוקלט. זה הביצוע, כן, של השיר. אילו שירים נבחרים היית מציין שכתבת, שאהובים עליך במיוחד? תראה, איזבל הוא כמובן שיר מאוד אהוב עליי, גם בגלל הדמות. אני חושב, איזבל זה השיר שהוא נכתב על ידי הכי הרבה זמן. מכיתה וב, כשאני ראיתי את המלכה הזאת עומדת במגדל, האיש שבא להרוג אותה, יהוא, היא לא מתחננת, היא לא מבקשת, היא מתייפה, משתמשת בנשק הנשי, מתייפה, שמה בפוך עיניה, לועגת לו, השלום זמרי הרג אדוניו, כי זמרי היה מלך קודם, שגם כן מרד בכבר שבוע, הוא נרצח על ידי מישהו אחר. הדמות הזאת ממש שבתה את ליבי. וכתבתי את זה שוב ושוב ושוב, אז זה שיר שאני אהבתי מאוד. קיבלתי גם, אני זוכר, איזה רב מסוים פעם צלצל, איך אתה עם השקפות הלאומיות שלך כותב על אישה הזאת, ככה. נגיע לזה כמובן. כן. אתה גם כתבת והלחנת ברשותך את סיסו את ירושלים. סיסו את ירושלים. נכון, גם מילים וגם לחן? לחן בוודאי. מילים אני לקחתי מתוך התנ"ך. חיברתי חלקי פסוקים, כי זה היה חלק מפסטיבל החסידי. ובפסטיבל הזה צריך היה לחבר, להביא מהמקורות. אז זה לא בדיוק פסוקים שלמים, אלא חצי פסוקים. המעניין בכל הדבר מבחינתי, המטבע הלשון, סיסו את ירושלים, אני יום אחד ביקשתי לדעת לעצמי מאיזה פרק בישעיהו אני לקחתי את זה. התחלתי לחפש בקונקורדנציה, וגיליתי לתדהמתי, שאין בכל התנ״ך מטבע לשון סיסו את ירושלים, כולו ממוחי הקודח. יש גילו, יש כל מיני, אין סיסו את ירושלים. אז אני יכול לומר שגם המילים. עכשיו, שיר אחר שהתפרסם היה מים לדוד המלך. שוב, הסיפור הוא, אני שרתי אותו פעם באיזה ערב של סטודנטים, זאת אומרת, בבית פרטי היינו מתכנסים אחת לשבוע, בבית של דודו של דני סנדרסון. ושרים, מנגנים גיטרות, ובאחד הפסטיבלים שלחתי שירים לפסטיבל התחרות. ומי שליווה אותי, היו שולחים את זה אז על קלטות, מי שליווה אותי בהקלטה על הקלטת היה סנטרן, שהוא אחר כך הפך להיות דוקטור למוזיקולוגיה, נתן שחר. הוא אומר, אתה זוכר את השיר ההוא ששרנו אז אצלני? תשיר את זה, תשלח את זה. אני אומר לו, לא, זה שיר, לא שיר לפסטיבל. הפסטיבל הזה היה מדורת השבט, כל ישראל צפה בזה. זה היה הדבר, הטלוויזיה היחידה. אמרתי, לא, זה לא שיר לפסטיבל לאומי. אני שולחתי שירים עם מסר, עם תוכן. אמרת, תשלח. אמרתי, טוב, אתה יודע מה, אני שולח שלושה, אחד מהם, אתה כל כך רוצה, אני אשלח אותו. כשאני מפיק לפסטיבל צלצל ואמר לי ששיר שלי נכנס לפסטיבל, אז אמרתי, זה שהיה עם דוחק, מסר, לא. זה, לא. מים לדוד המלך? כן. ו-All the rest is history. באותו פסטיבל גם היה לי שיר אחר, שאני שלחתי אותו, מותר היה לשלוח שלושה שירים. שלחתי אותו יחד עם אור הסופר, שהיא הייתה חלק מה... זאת אומרת, היא ואני חיברנו את המנגינה למילים שלי, לכוכבים בדלי, ששרה צילה דגן, ומאוחר יותר עדנה גורן. צילה שרה אותו בקול מלאכי, פעמוני, נהדר, אבל עדנה נותנת לו את הפלייבר הקושי, והוא מבחינה זאת איתים לי יותר. וכמובן גם מים דוד המלך, אי אפשר לשכוח את האתוס של הגששים. בוודאי. אחד הסיפורים אומר שעשו פעם מופע מיוחד לגולדה מאיר. שהכרת אותה באופן אישי? כן. אישה רשעה. זוכר כל מיני אנקדוטות. טוב הלב לא היה ממידותיה הטובות, אבל הייתה כנראה מנהיגה חשובה.
כל פנים, עשו ערב לכבודה, והגששים הופיעו, ומישהו חשב שלא ראוי שהגששים יופיעו בפני ראש הממשלה וראש הממשלה אישה, כשהתחתונים מבצבצים, וחנת אותם בחליפות. כשנסתיים המופע, שאלו את גולדה איך היה, נהנית? או מאוד נהניתי, אבל איפה היו התחתונים? אז ועכשיו לאחרונה אני מאוד שמח בשיר שאני גם אותו אני כן מבצע ואני אוהב לבצע. יש לי כמה שירים שאני חיברתי מנגינות לטקסטים של אלתרמן. אחד מהם זה דבר מפקיעי הדרך, שהוא כתבתי אותו במלחמת יום הכיפורים, הייתי ביחד עם גאולה נוני, רצנו ממוצב למוצב, הופענו, וחיברתי את המנגינה לשיר הזה, כי חיפשתי משהו שירים את המורל קצת, כי בהתחלת המלחמה המורל היה די שפוף, נו, ואלתרמן הוא מי לנו גדול כמוהו, ושרתי, ואני מאוד אוהב את השיר הזה. אני בכלל אוהב את אלתרמן, למרות מה שאמרת לך קודם, שזך היה מליץ היושר שלי לחיבור להוצאת הספרים הקיבוץ המאוחד, בוויכוח בין אלתרמן לזך על החרוז, אני עם אלתרמן. אני, רוב הפזמונים שלו, כל הפזמונים שלי, מאוד מחשיב את החרוז, את המשקל, ולא פעם, באמת, זך, שהייתי שולח לו את המילים וביקורת, היה אומר, יפה וטוב, אבל למה אתה משתעבד לחרוז וזה? אני בעניין הזה חסיד של אלתרמן, וכמובן חסיד של העברית. מבחינתי, המולדת היא עברית. זה יופי, המולדת היא עברית. עקיבא, אתה היית חבר כנסת. לא רק פזמונאי, אומן, זמר, יוצר, אלא חבר כנסת. באילו שנים היית חבר כנסת? שנים אני אף פעם לא זוכר, אבל זה היה בכנסת השמינית, התשיעית והעשירית. בערך שנות ה-70? לא, יותר מאוחר. שנות ה-80? 80. כן. אילו מפלגות הצגת? אני למעשה הייתי כל הזמן, אני התחלתי, אני יסדתי את אתר סטודנטים של חירות באוניברסיטה העברית. חירות לימים ליכוד. כן. ואז להיות חירותניק היה, אני עד היום זוכר את איזה בחורה שאני עמדתי וחילקתי קרוזים באוניברסיטה ועברה והסתכלה עליי ואמרה, אתה נראה יותר מדי אינטליגנטי להיות חירותניק. עד היום אגב, זאת הסברה. כן, זה משפטים שיגידו. וזו אחת הסיבות שאנשים נדחפים חזרה הביתה לליכוד, לחירות, ההתנסות הזאת מהצד השני. על כל פנים, או בתוך חירות, עמדתי בראש צעירי חירות, ואחר כך צעירי גחל, ויחד, ונוצר איזה מין, אפשר לקרוא לזה מרד, בהנהלה הוותיקה של חירות, שטענו שכאילו קצת שמואל תמיר, לא מדויק. הצעירים עשו את זה והם חיפשו, כמו שהצעירים במצרים, נאסר חיפשו את הנגיב שלנו, ושמואל היה הנגיב והפך להיות כמובן המנהיג, והוא היה איש משכמו ומעלה. אז איתו יחד עברנו למרכז החופשי. המרכז החופשי התאחד עם התנועה הדמוקרטית לשינוי ונוצרה דש, שהיום כשאני רואה מה קורה עם כחול לבן, זה כל כך מזכיר לי את הציבור שמחפש את המשיח, ופתאום הופיע יגאל ידין וכולם נהו, הנה המשיח הגיע, והתקבצו סביבו ימנים ושמאלנים, קפיטליסטים ואנשי פריפריה, כל מיני ניגודים מוחלטים, וזה לא החזיק וזה התפורר. דש נכנסה לכנסת עם 15 מנדטים ויצא ממנה עם 15 יחידות נפרדות. כך שמה שקורה היום עם כחול לבן מאוד מזכיר לי את הדבר הזה. אתה לא בעד כחול לבן, בלשון המעטה.
לא, אני חושב שזאת לא מפלגה מאיזה דרך. זה אוסף של אנשים שהדבר היחיד המאחד אותם זה רק לא ביבי. אני לא רואה דרך, אני לא רואה, אחדות דעה ביניהם. יש השוני, יש שסעים שם. וחלק מהם גם הם אנשים שהם חסרי כל ניסיון, כל ידע. להיות נגד ביבי, זאת לא פלטפורמה מספקת. מה עוד שאני חושב שביבי הוא מנהיג משכמו ומעלה. מה דעתך על מי שעומד בראש כחול לבן, בני גנץ? אני לא רוצה להיכנס לנושאים אישיים, אני רק יכול לומר דבר אחד, ואולי ככה קצת, מבחינה מסוימת, טיפה סקופ. אני העליתי רעיון וניסיתי מחשבה שעוד לפני הבחירות, כשהוא עוד היה רק העשייה שלו, רק חוסן לישראל, אני אקרא או משהו כזה, שיקימו את קואליציית החלומות, כאני קראתי לה, ליכוד וחוסן לישראל, ויעשו את הקואליציה עוד לפני הבחירות, והיה חוסך הרבה דם רע. גלגלתי את הרעיון, לא צלח העניין, וחבל שלא צלח. אבל יש נעים הליכות על זה, אבל קשה לחשוב על כך שאדם שלא היה אף יום חבר כנסת הופך להיות ראש ממשלה. זה קצת מרחיק לכת. אמרת שאתה ימני בדעותיך הפוליטיות, זה אתה. מה ידעתך על מפלגת הליכוד הנוכחית של היום, נכון ל-2019? מפלגת הליכוד הנוכחית היא, קודם כל היא בית לאנשים, היא מפלגה חמה. הייתה ועודנה. ואנשים חשים בתחושת בית. בכנסת האחרונה היו כמה תופעות אנושיות, זאת אומרת של אנשים, שגרמו לי תחושה, הייתי אומר של בושה. תודה לאל, ברשימה לכנסת הקרובה, זה איננו. אני גם אולי בניגוד למה שמקובל לחשוב, לא הייתי חסיד שוטה של בגין. אני חושב שהיותי בחירות היה במידה רבה מאוד הודות לשני אירועים שהיו קשורים לבגין. זאת אומרת, קודם כל, אני כילד מאוד מאוד נקודת מפנה אצלי הייתה על תלנה והנאום של בגין אז, רק היה זה נאום שלו בכיכר דיזנגוף שהוא ניתח את המצב הפוליטי, מאוד תפס אותי. אבל לא אהבתי את הרטוריקה, את הקול, את צורת ההגשה, וגם לא אהבתי את העובדה שלפי דעתי בגין עיקר את התנועה הלאומית מהרבה מאוד מהאינטלקטואלים שלה. אנשים בעלי שיעור קומה רוחני גבוה, איכשהו נשמטו על ידי התנהגותו ופעילותו של בגין בתנועה. ולכן אני באיזשהו מקום, עם כל הערכה וההוקרה, היו לי בהחלט הסתייגויות בנושא. מצד שני, כשאני שומע היום את אנשי השמאל שמדברים על בגין לעומת הנוכחים, אני מגחך בליבי, כי אני זוכר מה הם אמרו עליו כשהוא היה בחיים. אחרי מותו הוא פתאום נהיה קדוש, אבל בחיים הרי הם ירדו לחייו וכינו אותו בכינויים הכי נתאבים שרק אפשר. ובלי חירות ומקי היה הרי הסיסמה, כמו שהיום, בלי נתניהו. היית מיודד עקיבא עם מנחם בגין באיזושהי מידה? מדבר איתו, מנהל איתו שיחות? בוודאי. מיודד עד כדי ידידות? היינו בקשר, בהחלט. אני אפילו, בוא נאמר, יש שיחה אחת שמאוד נחרטה בראשי בגלל ההמשך שלה. אני ישבתי בחדר שלו, הוא ואני, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, זה מול זה, מטר, והוא קיבל טלפון, זה היה במלחמת לבנון, והוא קיבל טלפון שאמר שהבקעה בידינו.
ואני זוכר את האופוריה שקפצה עליו, והוא אומר לי, מרמוף, אנחנו בבקה. ומי ששולט בבקה, שולט בכל לבנון. אחר כך שדיברו על זה, שהוא כביכול לא ידע על 40 הקילומטר, אני את השיחה הזאת זכרתי, הבקה היא הרבה אחרי 40 הקילומטר, ומבחינה זאת אני חושב שאריק שרון לא הוליך אותו שולח. אבל כן, אני הייתי חבר כנסת, התמקדתי בנושאים לאו דווקא, אמנם הייתי חבר ועדת החוץ לביטחון, אבל התמקדתי דווקא בנושאים חברתיים, אם הייתי רוצה לומר. כמה מהחוקים שאני עברתי היה, כמו שהזכרת, חוק איסור עישון במקומות ציבוריים. בשיחה הקודמת הזכרתי את זה, כן. כן. ושם בהחלט היה מאבק קשה מאוד בחברות הסיגריות, גם הישראליות וגם החיצוניות. ואני חושב שסוד ההצלחה שלי אז הייתה בזה שלא הייתי קיצוני מדי. החוק שלי דיבר על מקומות מאוד מוגדרים ומובהקים שבה יהיה אסור. זה הייתה פריצת הדרך. רק כך באה הרחבה למקומות נוספים. אבל אילו הייתי מתחיל מיד בקיצוניות, הוא לא היה עובר. הוא עבר משום שידעתי, אמרתי למשל בבר, תעשנו כמה שאתם רוצים, כי זה חלק מההוויה של הבר. אבל במקום ציבורי אחר לא. היה מאבק ארוך וקשה, והצליח. שעון הקיץ, שעכשיו אנחנו עומדים להחליף, הוא גם כן חוק שלי. אבל החוק אולי שאני הגאה בו ביותר, וזה חוק שהשפיע על המוני אנשים, היה תיקון לחוק בנושא הלנת השכר. עד התיקון לחוק שאני הגשתי, מי שהלין שכר של עובד היה צריך לשלם לו כנסות ופיצויים בסדרי גודל גדולים. החלק בציבור שלא נהנה מכך היה החלק החלש, זאת אומרת הפנסיונרים, משום שהם לא יכולים לשבות והם פעם אפשר כביכול להתעלל. התיקון שלי הסים את אותם הקריטריונים של עובד בשכר מלא גם לפנסיונרים. עכשיו כאן יש אולי דבר כמה מסוימת מדהים ואופייני. לדעתי זה חוק חשוב מאוד, אני מאוד גאה בו. החוק הזה והמאבק עליו לקח שתי קדנציות, פעם אחר פעם. ומי בעצם נגדו היה צריך להיאבק, היו דווקא קופות הגמל ההסתדרותיות, כי הם היו המעביד הגדול של הפנסיונרים. כל המאבק הזה לא זכה אולי פעם באיזה עיתון בשלוש שורות. זה לא עניין אף אחד. למרות משהו, השפעתו היא על עשרות אלפי אנשים. לעומת זה, כך פועלת עיתונות. לעומת זה, אני פעם הולך ברחוב לפני בית מעריב, עוצר אותי הצלם של העיתון ואומר לי, בוא, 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 יש עכשיו פה בזנזנה או בטנדר, יושבים פה ילדי יונדוף. עכשיו, ילדי יונדוף זה סיפור שחטפו ילדים וזה, לא יקרה סיפור, אבל זה היה בכותרות הראשיות. אומר לי, בוא תגיד להם מילה. אמרתי, תשמע, זה לא נושא שאני עסקתי בו, ואני בדרך כלל לא רציתי להתהדר בדברים שלא עושה כבר. לא, רק תגיד להם שלום, תגיד להם. אוקיי, למחרת יום שישי, עמוד ראשון במעריב, לרוחב העמוד, תמונה שלי במכונית, חבר הכנסת נוף מתעניין בילדי יונדוף. תאמין לי, לא... תקשורת. לא תקשורת. לגבי החוק שעושה רישום במקומות ציבוריים, עקיבא, היום בשנת 2019 זה נראה כמו הדבר הכי הכי לגיטימי, אבל בשעתו אילו תגובות קיבלת מאנשים, מאזרחים ישראלים, מעשנים, לא מעשנים, לכאן ולכאן? איך לא כל כך אהבו אותך בשעתו, מעשנים? היו כמובן שני סוגי תגובות, היו חלק ש... או שלוש.
שלוש תקופות. היו אלה שממש התנגדו וקיללו וזה, היו כאלה שברחו. מי שסייע לי מאוד בעניין הייתה אגודה למלחמה בסרטן. והיו גם מעשנים שאמרו לי, אתה צודק, אנחנו לא יכולים, אבל טוב שאתה עושה את זה. אבל בכנסת עצמה היה לי, היו כמה חברי כנסת, ראש הסיעה שלי אז, שרה דורון, הייתה מעשנת בשרשרת, סיגר אחר סיגר, והיא מאוד ניסתה למנוע, ועוד חברים אחרים, שבהחלט ניסו למנוע את זה, אבל אני ראיתי חשיבות עצומה בכך, ואני שמח שזה עבר. קיפה, שאלת מיליון הדולר, אם אתה צריך להחליט, אבל באמת להחליט, מה יותר חשוב לך, עבורך, מה זה יהיה, אומנות או פוליטיקה? התשובה היא כפולה. קודם כל, אני ממש דוחה זה שמתייגים אדם ואומרים, הוא סופר או הוא פוליטיקאי, הוא אדם, יש בו המון פנים. וכולם באים לידי ביטוי, ובהחלט אני לא חושב שדבר צריך לבוא על חשבון דבר אחר, צריך לתת ביטוי לכל הדברים האלה. יחד עם זה, בוודאי שחלק גדול מהיצירות שלי יש בהם נימה פוליטית. יש לי שיר מאוד, שהיה מאוד נפוץ בערוץ 7, ערוץ המתמחלים. הוא היה שיר תגובה שאני כתבתי לשיר של חווה אלברשטיין שאמרה אני הנחש, חד גדיה זה נקרא. והייתה גם נורי גלרון שר השיר באותו הקשר וסיימן, ואני חיברתי שיר ששתי השירות הראשונות שלו שאני אקרא לך הן בעצם משקפות את כל ההמשך. להם יש 22 מדינות, לי יש רק אחת, הם רוצים גם את זאת. והשיר הזה, עם המנגינה שלו, בעיבוד של לנסי ברנדס, מה שמו אגב? מה שם השיר? לי יש רק אחת. הוא הפך להיות מעין המנון שערוץ 7 היה משמיע אותו 30 פעם ביום. ובכל המתנחלים. ובכל ישראל, ובטלוויזיה הישראלית, ובגלי צהל, לא השמיעו אותו ולו פעם אחת. ואני לא אומר, לא אומר שרואים את עצמם המקופחים המקצועיים, ואני אף פעם לא רודף שישמיעו שיר כזה של יום הזה, אבל פה ראיתי בזה ממש פסילה פוליטית, והלכתי לבגץ. ואהרון ברק נתן אז החלטה, שנתנה הוראה להשמיע, להימנע מאפליה פוליטית. עכשיו, כמובן שכל הרשויות השידור האלה אמרו, מה פתאום, פסלנו את זה לא בגלל התוכן הפוליטי, זה שלא טוב. ואז הבאתי 14 חברות דעת לבית המשפט, של אנשים שלא מבינים שום דבר, כמו משה וילנסקי ושמעון כהן. לא מבינים במה? במוזיקה. במוזיקה. אני צוחק, אני אומר, לא מבינים שום דבר. ו-14 חברות הדעת האלה אמרו, מה פתאום, זה שיר מצוין. וכאמור, אז שידרו אותך אחר כך? שידרו גם שידרו. בתנאים האלה צריך לפעול, ואני בהחלט גאה בדבר הזה. יחד עם זה אני מבקר גם את הצד הפוליטי שלי, שלא יודע להעריך, הוא לא יודע להעריך את היוצרים שלו עצמו. ושוב, מבלי להרגיש כיפוח, ומתוך כך שאני מרגיש מאוד בטוח, עובדה, הוצאת הספרים של הקיבוץ המיוחד מוציאה אותי, נתן זך, ביקורות מכאן ועד, לא יודע מה, בכל העיתונים טובות וזה. היחידים שמעולם לא פרסמו מילה אחת של ביקורת חיובית ושלילית, היו ביטאוני הימין. ולכן, ואני כתבתי לאחד האורחים, אמרתי, לכן אני מבין למה אין לימין צוותא, ולמה הימין נחשב כאילו לבבונים. כי אתם לא יודעים לטפח את האנשים שלכם. ואני אומר את זה לא כמי שמרגיש חולשה, להפך, אחרי שקיבלתי את כל הקבלות, אני אומר, אתם לא יודעים לעשות את זה, וזה מתחיל בבגין.
באיזה קשר מדברים? הוא לא טיפח את זה? הוא לא טיפח את זה. הוא ידע, הוא הרחיק לפי דעתי אנשים בתחום הרוחני, זה התחיל מאור הצבי, שהוא הדיח אותו מהכנסת הראשונה. האם לדעתך עקיבא בישראל יש מעמדות כאלה או אחרים? לא. מעמד הוא דבר שאי אפשר לחלץ ממנו. באנגליה, אני לא יודע במקומות היום, אתה נולד למעמד, אתה חי במעמד, אתה מת באותו מעמד. בישראל יש יותר קשה, מישהו שנולד להורים פחות משכילים, במקומות פריפריים יותר קשה, אבל עקרונית אתה יכול לצאת מהמעמד ולהגיע לעמדה ולמעמד הגבוה ביותר. ולכן אין בישראל מעמדות מקובעים. גם לא מעמדות חברתיים, מעמדות כלכליים, לא, יש אבל לא מקובעים, אתה אומר. אפשר לצאת מזה. תראה, אני בוודאי שאני מאוד לא שמח על הפערים שקיימים היום, ולא היו בעבר באופן כל כך בוטה. היום יש פערים גדולים מדי בין אנשים שמסתכרים סכומים כאלה, לאנשים שמסתכרים בייחוד בשירות הציבורי, סכומי עתק. זה רע. אבל מצד שני, יש אפשרות לכל אדם בישראל לצאת מהמעמד הנמוך ולהגיע הגבוה ביותר. לכן אני אומר שמבחינה לעשות אין מעמדות בישראל שמקובעים. היית נשוי בעבר, עקיבא, למלכת יופי. לפי התחקיר שאני ערכתי, לפחות זה שאני עשיתי, גיליתי שאתה חבר הכנסת היחיד אי פעם שהיה נשוי למלכת יופי בישראל. אתה מודע לזה? הייתה אישה יפה חיצונית. ולא אוסיף. אבל מה שאני כן אוסיף הוא שתודות לכך נולדה בת שהיא עצמה יפה מאוד, חיצונית ופנימית. זה הכי חשוב. משהו קוסמופוליטי ברשותך. בעבר ראיינת ראיון מכונן, ראיינת את ג'ון לנון ויוקו אונו. ספר לי על כך, מתי זה היה, איכן, איך הגעת לזה? אני למדתי באמסטרדם, ב-Institute of Social Studies, בהאג, לא באמסטרדם, בהאג בהולנד, ה-Institute of Social Studies, ומישהו מהארץ כתב לי שג'ון לנון ורעייתו הטריה עושים שביתת שכב במלון הילסון באמסטרדם למען השלום. ואני באותה תקופה הוספתי לתקציב שלי את היותי פרילנס בכל ישראל. במסגרת זאת ראיינתי את שר החוץ הולנדי לונץ, ראיינתי אפילו יחד עם עיתונאי הולנדי בחסותו כאילו את חוסיין מלך ירדן כשעוד היה אויב. כנר יהודי ממוסקווה, ראיונות מעניינים. מרתק, אתה ראיינת את מלך ירדן בזמן שלא היה שלום. כן, יחד עם העיתונאי ההולנדי, כאילו בצוות. והוא ידע שאתה מייצג את ישראל? כן, הוא לא, לא אמר שאני מייצג, אבל הוא ידע שאני ישראלי. הוא קיבל אותך ברוחב לב? לא, הוא לא הלכנו, זה היה טלפונית. הרי הטלפונית. בקיצור, באתי למלון. באיזה שנה זה היה? ב-69. מרץ 69, נדמה לי. ואני זוכר כי מאז, כל פעם כשמגיע מרץ, אז תמיד יש איזה כתב ששואל על כך. באתי למלון, והחדר היה, זה הסוויטה. ג'ון לנון ואשתו יוקו, הוא היה לבוש מין טוגה לבנה כזאת. החדר היה מלא כתבים, שדרים, צלמים, מתחת למיטה, מעל למיטה, מעל הנברשות, אי אפשר. ראיתי שתפארתי לא תהיה ברעיון כזה שם יחד עם כולם. יצאתי לקצה המסדרון, חיכיתי שאחרון הכתבים יצא, באתי, נתתי ככה נקישות חזקות בדלת, מישהו, המנהל שלו, מישהו, לא יודע מי זה היה, פתח איזה חריר, ועכשיו, יס, ואז סעקתי בכל רם, כדי שלנו נשמע בפנים, I'm from the voice of Israel, אני מהקול ישראל,
I would like to interview, אבקש לראיין את ג'ון לנון. והוא עשה תנועת ראש כזאת, תנועת ראש שוללת, ועמד לסגור את הדלת, ואז מבפנים לנון אינפף מקום שלו, let the voice of Israel come in. ונכנסתי פנימה, והוא אמר לבחור לצאת לעשר דקות, הבחור חזר אחרי עשר דקות, אמר לו לחזור עוד עשר דקות, והייתה שיחה. הייתי אומר שיותר משזה היה רעיון, הייתה שיחה. לן רצה לדבר. הוא פשוט חיפש אפשרות לדבר. וזה היה, הייתי אומר, אני לא מכיר הרבה רעיונות שהוא פורס כאילו את כל משנתו, חלקה, הייתי אומר, כמעט משנה זה ככה ביטוי מרחיק לכת בעניין הזה, אבל הוא עשה את זה בקריזמה בלתי רגילה. אני פגשתי כמה אנשים בחיי עם קריזמה, האיש הזה היה עם קריזמה בלתי נדלית. והוא דיבר, הוא דיבר על מרטין לותר קינג ועל גנדי, וסיפר שהם נכשלו משום שהם לא ידעו להשתמש בהומור, ותראה לאן הם הגיעו, הם נרצחו, הוא לא ידע שמאחורי הפינה מחכה הרוצח שלו עצמו. הייתה שיחה, כן, מעניינת, ובמהלכה אני שאלתי אותו האם הוא יודע איזשהו שיר ישראלי. ואז הוא אמר לי, only have a gila. ואז שאלתי אותו האם הוא מוכן לשיר שורה מתוך בית של שיר שאני כתבתי. Yes, yes, yes. כתבתי במהירות את המילים באותיות לטיניות, ולימדתי אותו, שיר מאוד מלודי, קלטתי את זה מיד, והוא שר, ויש עד היום הקלטה של ג'ון לנון שר בעברית, זו הפעם האחת היחידה והבלעדית שהוא שר בעברית, ומה הוא שר? ירושלים נשבענו כולם, לא נפקירש עוד מכאן עד עולם. לא נפקירש במקום נפקירך, אבל זה מה שהוא שר. ואז הוא שאל אותי, is it a chauvinistic song? ואמרתי, לא, it's a realistic song. אני מקווה שזה כך. היית מודע לזה כאילו שזה רעיון מכונן, שאתה מראיין? לא, אני בשעת מעשה, לא, אולי אחת הסיבות הייתה שאני אז לא הייתי ער לגדולתו. זאת אומרת, כשהגעתי אליו, עוד לא ידעתי, אולי אם הייתי יודע מראש מה שאני יודע עליו היום, אולי כן הייתי מתרגש, אולי לא היה יוצא כל כך אחרי. לא, אני... תשמע, עד כדי כך שבשלב מסוים, אני הייתי חנות בעניבה ובחליפה, הם היו במעין פיג'אמות כאלה, הוא היה כאמור בתוג הלבנה, הוא היה נראה כמו ישו, זה הקלאסי עם השיער הזה, אז ביקשתי רשות להוריד את הז'קט ואת העניבה, ביקשתי מהם איזה חולצה כזאת פיג'אמה, נכנסתי איתם למיטה, אנחנו שכבנו שלושתנו, יש צילום מפורסם, מישהו פרץ, ברגע מסוים פרץ לחדר, צילם וברח. זה גם כן סיפור, אני מתתי שתהיה לי התמונה, אבל מה, אני אפסיק את הרעיון באמצע. כשירדתי מהחדר, הבחור הצלם יושב למטה בדלפק המלון. אני אומר לו, תן לי את הכתובת שלך, אני רוצה את התמונה. אז הוא אמר לי, לא, לא, תן לי את הכתובת שלך, אני אשלח לך. וליבי חשבתי, נו, נו, לא הייתי. כעבור תקופה, כמה ימים במעטפה, בלא שם, בלא כלום, מעטפה, הוא בא היה הצילום. מדהים. שרואים את שלושתנו במיטה. עכשיו דרך אגב, מישהו עשה שחזור של האירוע הזה עם טוויסט, שכאילו ג'ון לנון קם מן הקבר והוא מראיין אותי. מדהים. מה חשבת על יוקו אונו? היא כל הזמן עגלה פינות, היא קצת הרגיזה אותי. היא הייתה מעגלת, הוא היה אומר משהו עם שפיץ, והיא הייתה מעגלת את זה. מה הכוונה? היא הייתה נותנת איזה, קודם כל, בוא נאמר ככה, אני באתי לראיין אותו, והיא באיזשהו מקום כל הזמן נדחפה לראיון. עכשיו, אני גם הבנתי באותו ראיון, הבנתי שהביטלס בצרות, וזה הבנתי ממנה, איך הבנתי את זה? בשלב מסוים, אני שאלתי אותו על הביטלס,
ואז היא אומרת לי, למה אני מראי, למה אני שואלת על הביטלס? זה ג'ון לנון, דבר על ג'ון לנון, לא על הביטלס. אז הבנתי שיש בעיה. אחר כך היה בסוף הרעיון, הדבר היחיד שהכנתי, לא הכנתי אף שאלה מראש. הדבר היחיד שהכנתי היה מין שאלון כזה שאני שאלתי, אמרתי מילה, ביקשתי את התגובה שלהם. אז רוב התגובות היו, זה היה החלק המשעמם של הרעיון, כשכל, כמעט כל מילה שאמרתי, אז התגובה הייתה peace, love, God, משהו כזה. היה רק שנייה אחת, שאני אמרתי, אני חושב beautiful, והיא אמרה, והוא גם כן אמר משהו, peace או משהו, והיא אמרה ג'ון. אז הוא היה נורא נבוך שהוא לא חשב עליה בהקשר הזה, אז אחר כך ששאלתי, אמרתי מילה אחרת, לא, אז הוא אמר, יוקו, would you marry me, וניסה לתקן את זה. וזה היה רגע כזה אנושי נחמד. אותנטי. כן. עקיבא, מה אתה מרגיש שאתה יותר, אמן או פוליטיקאי או עורך דין? אמרתי לך, אני שלושתם. אין אחד שמושך קצת יותר? תראה, היום בוודאי, שאני היום באיזשהו מקום לא נטרף להמשיך במקצוע עריכת הדין, שיסלחו לי חבריי במקצוע, אני חושב שהוא במידה רבה מאוד מקצוע שיש בו הרבה רשעות. וזה לא בדיוק מדבר אליי. אני גם לא כך אוהב את הכן אדוני, לא אדוני בכל השאר. אבל זה, והיום יש לי כבר את הלחם, ואפילו הדובדבן, אז היום אני בעצם עושה את מה שאני אוהב לעשות, וזה לכתוב. אז במקצוע, בערכת דין, אני מתרכז בעיקר בגישור ופישור, שזה הרבה יותר נעים, כי זה נותן, כל הצדים יוצאים פחות או יותר מרוצים, זה הרבה יותר נינוח, זה הרבה יותר נעים, יש בזה אנושיות רבה יותר. אבל כמובן שהיום אני מעדיף לכתוב. שני הספרים שהוצאתי, אחד היה הספר הזה שנקרא געגוע אל פעם. נכון. שאותו הוצאתי בהפקה עצמית, והוא, ההפקה עצמה מאוד, מאוד תפסה אותי, מאוד אהבתי כל רגע של ההפקה הזאת. ואחר כך הספר השני כבר היה בהרצאת, אין לעמק שכחה, בהוצאת הקיבוץ המאוחד, ששם אמרתי לעצמי, אני, מה שהאנגלי אומר, I live back and rest, ועשיתי את זה דרכם. אבל גם כן, למשל שבספר השני, אולי יותר מבראשון, במהלך הספר, הוצאתי שירים, והכנסתי שירים, וכתבתי עוד שירים, והיה תהליך יצירתי של תוך כדי הספר. וכן, אני אוהב את זה מאוד היום. מה השלב הבא שלך באומנות? להמשיך לכתוב. אני רוצה, יש לי איזה אידאה, אני רוצה מאוד להוציא דיסק שמנגינות שלי למילים של אלתרמן, ויש לי כבר איזה שישה שבעה כאלה. הוצאתי לאחרונה שיר שלא הצליח, אבל הוא ישנו ואני אוהב אותו מאוד. אגב, לא הצליח זה יחסי, לפעמים מסחרית מה שלא מצליח, אבל אומנותית יש לו כוח והוא נשאר. לא, הוא מקבל ביקורות מסוימות מכל מה ששומע אותו, אבל בוא נאמר, מה זה לא הצליח? כל ישראל, את גלי צהל, הפלייליסט, לא משמיעים אותו. זה שיר שנקרא גן מאיר בתל אביב. אלתרמן כתב אותו גן מאיר בתל אביב, ואני כתבתי את המנגינה. ואני אוהב את המנגינה מאוד, את המילים מאוד, וגם כשגמרתי להקליט את השיר ויצאתי, מי שאיבד לי והקליט לי היה האיש מנשמות הטהורות, נתן כהן. היה אולפן שלו בתל אביב, באמצע תל אביב. כשיצאתי היה פיצוץ בפאב בדיזנגוף. אז אני ככה ברגשת הרגע, חזרתי לאולפן, והסלח לי אלתרמן, אבל הוספתי, הוא מסיים את השיר, השיר מסיים משהו על כוחה של תל אביב לעמוד וזה,
הוספתי ארבע שורות משלי, והעיר הלבנה, העיר הלבנה, הרבה הגאה, שאף פעם איננה נרדמת, תעמוד משהו איתנה, גם כשהיא מדממת. אני לא זוכר את כל ה... אבל על כל פנים, אז זה הוסף לשיר ככה תוסף קצת. על כל פנים, אני הייתי מאוד שמח לעשות את הפרויקט הזה של מנגינות שלי לשירים של אלתרמן. זה כאילו הדבר הבא שאני מקווה לעשות. היית חבר של אלתרמן? חבר טוב? לא, לא. הכרתם? לא. לא הכרתם? לא, הוא הרבה יותר מבוגר ממני. הייתם מאנשי כסי? לא, לא. גם לא. אף פעם לא ישבתי שם. בוא נאמר, קודם כל לא הייתי בתחום. עכשיו, אולי גם אחת הסיבות שמי ששם היה ככה מלך בגדוד, זה האיש שאני מאוד מאוד מאוד, בלשון המעטה, לא התחברתי, וזה אורי אבנרי. זכרו לברכה. אתה אמרת. נפטר לאחרונה. עקיבא, האם אתה מוצא חיבור בין אומנות לפוליטיקה, או דווקא דיסוננס בין השניים? אז הנה, אמרת לך, השיר הזה, לי יש רק אחד. הוא ממש חיבור קלאסי. הוא פוליטיקה, הוא שיר שכולו פוליטי טהור. עכשיו יש לי כמה וכמה שירים על ירושלים. שאתה אוהב אותה. שאני אוהב אותה מאוד. בספר החדש הזה יש שיר על ירושלים שאומר... קראתי, אני מאוד אהבתי את השיר על ירושלים. אתה כותב ממש, שוב אני חוזר לנקודה שאתה מגדיר את עצמך פזמונאי, אני חושב שאתה משורר ואתה עדיין חושב שאתה פזמונאי רק. אני מעדיף שאמרו לי מה שאתה אומר ולא להפך שאני אגיד אני משורר ואגיד הוא סתם פזמונאי או חרזן. אתה משורר לכל דבר בעיניי, לכל דבר בעניין, זו דעתי. תודה. עקיבא, איך אתה רואה את מדינת ישראל בעוד 100 שנים מהיום? עם המצב, אני מראיין אותך היום, חשוב לציין שרק אתמול הייתה באמת התקפה, טיל, על מושב בשרון בישראל. זו תקופה מאוד להוטה מבחינת הפוליטיקה, מבחינת המצב הביטחוני. אנחנו היום ב-26 במרץ 2019, זו תקופה מאוד סוערת. מקלטים נפתחו במרכז הארץ. חלק מבתי הספר היו שם היום. איך אתה רואה את המדינה שלנו בעוד 100 שנים היום? אני אתחיל בהיום. אני חושב שקודם כל זו מדינה שטוב לחיות בה. ויש בה מרב הדברים שמאפשרים חיים טובים. מידך, אני, וזה חלק מהשקפתי הפוליטית, אני רואה באופן ריאלי, אנחנו לא עשויים להגיע בקרוב לשלום. וזאת אשליה לטפח, כאילו אנחנו, זה תלוי בנו. לרוע המזל ולדאבון הלב, ועם כל הרצון הטוב, זה לא תלוי בנו, ואין פתרון מוחלט בעתיד הקרוב, ולדאבוני אנחנו נאלץ לחיות על החרב. יחד עם זה, זאת מדינה מתפתחת, זו מדינה חזקה חברתית, זו מדינה חזקה כלכלית, זו מדינה חזקה נותנת ביטוי לאנשיה, ושוב, העם היהודי, שכל התקופות האחרונות, מאז החורבן, היה במצב של אסקופה נדרסת, מצא את ביטויו. והראש היהודי מצא את ביטויו. ולכן אני מאוד אופטימי לגבי מה שיקרה כאן בעוד 100 שנה, מתוכנו. לסיום עקיבא, איך היית רוצה שאנשים יזכרו את עקיבא נוף בעוד 100 שנים מהיום? תראה, התשובה לדבר כזה היא בעצם יומרנית מצידי. אתה חושב שיזכרו את הפוליטיקה, או אתה חושב את החוקים, או את השירים, את האומנות? תראה, אני מקווה מאוד, קודם כל, שהשירים יעמדו ויושרו. אני משתתף בהרבה ערבי זמר, כשר וכמופיע בהם. ואני מקווה שזה ימשיך, ואני רואה איך שירים
של אז, ואני מבחינה זאת, אני כותב רטרו. אני כותב בנוסח ההוא, עם המנגינות ההם, עם המילים ההם, עם עברית יותר תקנית אני מקווה, אז אני מקווה שהשירים האלה ימשיכו לעמוד, בניגוד לדברים אחרים שאולי פחות יעמדו. אז אני אשמח אם יזכרו אותי בשירים. כמה מהחוקים שדיברנו עליהם הם יעמדו. עכשיו, אם באופן אישי, הייתי רוצה להיות מוגדר כסנגור. אני רואה את האור והטוב באדם, בכל אדם, עד שלא יוכח לי ההפך. ואני מסנגר על כל אדם עד שלא יוכח לי ההפך. ולכן, אולי בפתר הזאת הייתי רוצה להיות מוגדר כסנגור. אם זה אם יחשבו עליי בעוד 100 שנה, יום רני לחשוב מצידי ככה. עקיבא, אני מודה לך כל כך מקרב לב על הזכות. תודה לך. לראיין אותך. תודה לך. לצורך הסרט הזה אודותיך. תודה רבה, אדוני. תודה, עקיבא. תודה לך. המשך יום נפלא, להתראות. להתראות.